שלום למתכנסות ולמתכנסים לוועידת יהדות ישראל והעולם שהסוכנות היהודית, האוניברסיטה העברית, קרן משפחת רודרמן והארץ חברנו יחד כדי לקיים היום, ואני מודה מאוד לשותפינו. בפעם הקודמת עשינו כינוס בבנייני האומה בירושלים, והיום זה כינוס בתוכנת זום שמאפשרת כינוס מקוון. בוועידה היום משתתפים הרבה אנשים חשובים ביהדות בעולם ובישראל, ואני מודה לכולם על ההשתתפות, וכמובן לנשיא מדינת ישראל רובי ריבלין, שמכבד אותנו בנוכחותו. משותפת לנו ההבנה שיש גורל משותף ליהודים בכל מקום בעולם, שיש למפעל הציוני של מקלט לעם היהודי אחריות מיוחדת כלפי יהודי העולם, שאי אפשר לברוח מן היהדות, ולהפך צריך להיות גאים בה, אבל שיש גם יותר מדרך אחת לבטא אותה. אלא שעכשיו אנו בעיצומה של מגפת הקורונה, שגרמה ותגרום לאסונות אנושיים ולנסיגה כלכלית שאף אחד בעולם לא יהיה פטור מהם, אבל היא גם מביאה לסולידריות בין בני אדם. בגזרה שלנו, ישראל, הפלסטינים והמסתננים, האפריקאים, מבקשי המקלט, כולם קיבלו סיוע ושיתפו פעולה במאמצים להימנע מהדבקה בנגיף הקטלני. הפעולה המדעית למצוא חיסון ותרופה לנגיף היא עם ראייה חוצה גבולות, עמים ובני אדם, ויוצרת סולידריות אנושית אוניברסלית שאפשר לברך עליה. אני מקווה שנתגבר על הנגיף ושנפיק את הלקח מן ההתמודדות איתו גם לתחומי חיים נוספים. אני מאחל לצופים ועידה מעניינת ומודה לכולם.